שלום לכולם. היום לא יהיה שיעור בנביאים. בנביאים, לא יהיה היום שיעור בנביאים. גם לצערנו ביום שלישי הבא וביום חמישי הבא לא נהיה פה, נהיה פה רק ביום רביעי. לא, איפה, השם ירחם. מקומות שהיינו מעדיפים לא להיות. מה נעשה? אבל צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על מה שיש, כן? עדיף להיות במקומות האלה שעה או שעתיים מאשר להיות שם שבוע או יותר. מה נעשה? מקום לא נחמד, טוב. השם יעזור. אז אנחנו נהיה פה רק ביום רביעי. טוב, היום, כמו שכולם יודעים, בעזרת השם יהיה פה באחד וחצי תיקון היסוד, ונדבר קצת על כל העניין הזה, עד כמה שהדבר הזה הוא מאוד מאוד יסודי, והדבר הזה פשוט יכול לשנות את החיים של האדם ממצב מסוים למצב הפוך לגמרי. לא סתם הדבר הזה נקרא יסוד, כן? אנחנו אומרים בפתח אליהו, יסוד סיומה דגופה עוד ברית קודש, זה היסוד של הגוף, ויוסף היה לו את הניסיון הזה עם אשת פוטיפר, וכמו שידוע ברש"י, מי שיסתכל ברש"י בחומש בראשית, כן, שם כתוב, וימראו ורובו ויסתמו בעלי חיצים, ותשב ויתן קשתו ויפוזו זרועי ידיו. אז שם, כתוב שם שבניסיון שהיה בימי של פוטיפר, כדי להתגבר, אז נעץ ציפורניו בקרקע, ויצאו ממנו כמה וכמה ניצוצות, וזאת אחת הסיבות שבגללה נהרגו 10 הרוגי מלכות, כן, הסיבה הידועה זה בגלל שאדריאנוס אמר לחכמים, שאיך מכרו את יוסף, כתוב, וגונב ישום חרוב, נמצא בידי מות יומת. זאת הסיבה הגלויה. הסיבה הנסתרת אומרים, בגלל הדבר הזה. למרות שבאמת היה עניין של אונס, אבל דקדקו בו כחוט השערה, כמו שראינו במשך כל השיעורים שאנחנו לומדים פה בנביא, שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם סביביו כחוט השערה, והרף שאנחנו נמצאים בו, זה לא הרף שהיו נמצאים בו גדולי האומה, ולכן על יונתן שלא נתן שתי כיכרות לדוד, אז אמרו שבגלל זה נטרד דואג ונהרגו שאול ושלושת בניו ונחרבה נוב עיר הכהנים, ועל דוד שבגללו היה לו איזה חלק קטן בסיפור של נוב, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, תבחר לך אם אתה רוצה שיכלה זרעך או שתימסר ביד אויב. דברים קטנים, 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 שאנחנו בכלל לא מבינים מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אבל בגלל הגדולה שלהם, הדברים הקטנים האלה הם היו אצלם נחשבים לחטאים גדולים. מה שאצלנו זה היה נחשב אולי אפילו למצווה, אצלם זה נחשב דבר קטן מאוד לעבירה גדולה. ולכן גם הם היו צריכים לעשות דברים גדולים כדי להגיע לדרגות גבוהות, אבל אנחנו, כשאנחנו לא מצפים מאיתנו לעשות את הדברים שהם עשו, כי אין לנו יכולת, אין לנו יכולת. אין לנו את הכלים שהיו להם, ולכן הקדוש ברוך הוא לא מבקש מאיתנו להגיע לדרגות שלהם. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו שנעשה את מה שאנחנו יכולים, ודברים קטנים שאנחנו עושים כאן יכולים להזיז דברים גדולים מאוד בשמיים, הן לטוב והן למוטב, כן? ולכן הגמרא אומרת, לעולם יראה אדם את עצמו חציו חייב וחציו זכאי, עשה מצווה אחת, אשריו שהכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף זכות, עשה עבירה אחת, אוי לו שהכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף חובה. למה? כי לא צריך לעשות דבר גדול בשביל להזיז דברים גדולים בשמיים. דבר קטן שאנחנו עושים כאן יכול להזיז דברים גדולים בשמיים. זה כמו שאמרנו פעם, כן? רב חובל שנוסע בספינה, כן? הוא מסיט את ההגה במעלה אחת, ימינה או שמאלה. אז בשלב הראשון זה נראה שמה היה פה? הוא הזיז מעלה אחת, הוא סובב את ההגה, אולי אפילו לא חצי סיבוב, אולי הוא סיבב אותו אפילו שמינית של סיבוב. אבל ברגע שהוא ממשיך עוד כמה קילומטרים, פתאום הוא רואה שהוא הגיע במקום להודו, הגיע לאמריקה. או אני יודע מה, למה? זהו, זה הנקודה. דברים קטנים שאנחנו עושים פה, עושים דברים גדולים בשמיים. הן לטוב והן למוטב. ולכן, אדם שיש לו צער קטן פה, כן? הוא מקבל אותו באהבה, יכול לחפר לו על הרבה דברים, למעלה, כן? יגיע למעלה, יביאו לו חבילי עבירות שעשה, הוא יראה את כל העבירות האלה ויגיד, אם יחיה 1,000 שנים פעמיים, לא יספיק לחפר על כל מה שעשה.
אבל כשמראים לו את האיסורים שהוא קיבל, ואומרים לו, האיסורים האלה מחפרים לך על מה שעשית, הוא אומר, אה, ואני חשבתי שהאיסורים האלה באו לרעתי. עכשיו, אף אחד לא רוצה איסורים, ואף אחד לא יאמר לאיסורים, בואו אחי, בואו רעי, כן, אנחנו לא בדרגה של רבי אלעזר, שאמר לאיסורים בואו, וכשרצה אמר להם לכו, כי אם אנחנו נגיד להם בואו, יכול להיות שהם יבואו, אבל אחר כך כבר הם לא ילכו. אדם לא צריך לקרוא לאיסורים שיבואו עליו, אדם גם לא יגיד, כן, יש בגמרא שאומרים שאדם יגיד, הרבה עשיתי, ומה שלקיתי זה רק אחד מני אלף. אמר גמרא, לא יגיד כזה דבר, למה? כי אם אדם יגיד כזה דבר, יש כולה, יגיד, אחד מני אלף מגיע אחר, אז בוא ניתן לך עוד צרות. אז אדם לא יחפש לעצמו צרות. אבל אם כבר קראו לו צרות, אז שידע לנתב את זה לכיוון של כפרת עוונות, כי דבר קטן פה יכול לעזור לו הרבה למעלה בשמיים, וגם למוטב, כן, גם. מצווה קטנה שאדם עושה כאן, ודאי שהיא עושה הרבה בשמיים, בפרט אם זו מצווה שהיא נעשית בזמני לחץ, בזמנים שאחרים לא עושים אותה, למשל, ללמוד כשאף אחד לא לומד, שזה יכול להיות או בימי שישי ושבת, או בפורים, או בכל מיני זמנים לחוצים כאלה, שאף אחד לא יכול ללמוד כמו שצריך, כן, לכן עשו את כל המסגרות האלה. אחרי יום כיפור אנחנו רואים ישיבות מחיי אל חיי, בפורים אנחנו רואים ישיבת מרדכי הצדיק, אנחנו רואים כל מיני דברים כאלה, שזה זמנים שאדם לחוץ, אדם אומר, אני צריך לעשות כך, צריך לעשות כך, צריך לעשות כך. אז כשאדם תופס את הזמנים האלה, קשה, עשית דבר שקשה לך, זה דבר גדול, בשבילך זה דבר קטן, בשביל זה יכנים דבר גדול. מספרים על הרבי מסוחצ'וב, כן, הנזר, הגליטל, רבי אברהם מסוחצ'וב, אומרים, שזכה, שאיך נולד, שאבא שלו פעם אחת למד בפורים, בזמן שאף אחד לא למד תורה, והוא זה שיעמיד את העולם, ולכן אמרו, אתה עמדת את העולם, יצא לך בן שיעמיד את העולם. יצא, לא. אבננזר, הגליטל, זה רבי אברהם מסוחצ'וב, היה חתנו של האדמו"ר מקוצק, הרב עובדיה מזכיר אותו הרבה בספרים שלו, והיה גאון עולם. לא דבר פשוט. אדם עושה דברים קטנים כאן, ולפעמים הדברים האלה קשים, אבל זה יכול לעזור לו הרבה, לא רק לעזור לו, לעזור לכל העולם. כן, אז יותר מזה, בעבוד רבי נתן כתוב שתורה אחת בצער ממאה שלא בצער. זאת אומרת, אדם שנגיד יש לו חצי שעה והוא בצער, למה? כי יש לו בעיות בבית או בעיות אחרות, או שהוא ממהר לאיזה מקום וזה, או שקשה לו לקלוט, כן? יש אדם שלא ניחן במוח שקולט מהר, כן? הרי הקדוש ברוך הוא מכריז על כל דבר, על האדם לפני שנברא. חכם או טיפש, גיבור או חלש, עשיר או עני. הרבה היום אנשים אומרים, זה עני, שילך יעבוד, שילך יעבוד. למה הוא חי על חשבון אחרים? העשיר אומר, אני טרחתי, יגעתי בעשר אצבעותיי, כל מה שהשגתי, עשיתי הכל. אבל אנשים טיפשים, הם לא מבינים שלפעמים, כשהקדוש ברוך הוא גוזר על מישהו, שתהיה לו עשירות או שתהיה לו עניות, לא משנה מה הוא יעשה בשביל זה, מי שנגזר עליו שיהיה עשיר, יהיה עשיר גם אם יעשה דברים קטנים, ומי שנגזר עליו שיהיה עני, גם אם יעשה דברים גדולים, כל זהב שייכנס לו ליד יהפוך לעפר. למה? כי כך גזרה חוכמתו יתברך. יש את האנשים הרגילים שאנחנו לא יודעים אם הם נגזר עליהם שיהיו עניים או עשירים, ולכן הפלא יועץ אומר שאדם, הפלא יועץ שאתמול היה יום פקודת השנה שלו, אומר שאדם יעשה השתדלות. השתדלות? כמובן, השתדלות מותרת, לא השתדלות אסורה, ולא השתדלות שתגרום לו לאבד את הכוחות שלו, ולהרוס את השלום בית שלו, ולעבור על דברי תורה, זה לא. אבל בסדר. אבל האנשים האלה שחלקם עשירים, שמסתכלים על העניים, תגידו, מה אני הזה? תפיל, חי על חשבון אחרים, שילך יעבוד. זה. לא יגיד ככה, למה? כי אם נגזר עליו שיהיה עני, כל השתדלות שיעשה לא תעזור. אם נגזר עליו שיהיה עני, לעזוב. ויותר מזה ראיתי גם כאלה שכותבים שלפעמים העני יש לו עליו איזה עצלות שרובצת עליו, ואתה רואה שכאילו יכול לעשות עם עצמו משהו ולא עושה. למה העצלות רובצת עליו? זה לא שהוא עצלן מטבעו, אלא שהקדוש ברוך הוא מלביש עליו עצלות כדי שלא יעשה דברים, כדי שלא יצליח, ככה הוא רוצה שהוא יעני. למה הוא רוצה שהוא יעני? לא יודע. אולי בגלגול קודם היה עשיר והיה מציק לעניים ולא נותן להם כלום. אולי לא יודע, אנחנו לא נמצאים בשמיים, אבל
אז לפעמים אדם נגזר עליו שהמוח שלו יהיה מוח חלש, שלא קולט מהיו. אז הוא יושב ורואה את החבר שלו שהוא לומד עוד דף גמרא ועוד דף גמרא ועוד דף גמרא ועוד דף גמרא, והוא מסתכל ורואה שבקושי את הדף היומי, בקושי אולי אפילו העמוד היומי, עד שהוא מצליח לקלוט אותו, יוצאת לו הנשמה. ואז מה הוא אומר לעצמו? קדוש ברוך הוא, מה צריך את התורה שלי? מה צריך את התורה שלי? תראה כמה זה לומד, ככה, על ימין ועל שמאל, מרביץ דפים, מסיים מסכתות והכל, אני, מה אני? אבל אומר רבות הרבי נתן, טובה אחת בצער, ממאה שלו בצער. זה ילמד מאה דפים, והוא ילמד מאה דף אחד, הדף האחד שלו יותר טוב ממאה. עכשיו, אני דייקתי, לא יודע, אולי אני טועה, שכשרבות הרבי נתן אומר, טובה אחת בצער, ממאה שלו בצער, הוא לא אומר שזה אותו דבר, הוא לא אומר שהאחד הוא כמו מאה, הוא אומר שהאחד הוא יותר מהמאה. זאת אומרת, שזה אולי גם יותר ממאה ואחד, אני לא יודע. יותר ממאה זה בטוח, כמה יותר אני לא יודע, אבל יש כאלה אומרים, אחד בצער זה כמו מאה, אבל לא, הוא אומר, טובה אחד בצער ממאה שלו בצער, אז יותר ממאה. אז בסדר, אז כל אחד יעשה מה שהוא יכול, כן? אבל לא יסתכל על השני ולא יגיד, אז אני לא יכול, אז אני גמרתי. אז בקיצור, מאיתנו מבקשים את מה שאנחנו יכולים, וזהו. עכשיו, אז העניין הזה של היסוד, זה כמו שאמרנו, דבר חשוב מאוד, דבר שגורם לאדם, יכול לגרום לו הרבה ברכה והצלחה מצד אחד, ויכול לגרום להרבה הרבה דברים קשים ומרים, גם לו, גם לסביבה וגם בעליונים, כי זה, כמו שאמרנו, זה נקרא היסוד, כן? וצריך להבין קודם כל ממה זה נגרם, כן? ממה זה נגרם, שאדם ידע מה הסימפטומים, מה הדברים שגורמים לזה, ידע גם ממה להיזהר. אז דבר ראשון זה עניין של הראייה, ראייה, כן? עין רואה, הלב חומד, בכלל מעשה גורמים, כן? אדם שרואה כל מיני דברים, אז הוא, על ידי הראייה שלו, כן? הראייה היא, כן? היא דבר שהוא לא מובן, כן? הרי אדם שהוא מת, כן? העיניים שלו פתוחות, הוא לא רואה כלום. זאת אומרת, כל הראייה זה דבר רוחני, זה לא דבר גשמי. זה לא שהבשר שנמצא בעין הוא רואה, זה העין זה דבר רוחני, וזה גם דבר שאדם לא נהנה ממנו הנאה גשמית, כן? זה לא אכילה או שתייה שאדם נהנה, כן? זה דבר שהוא רואה. אז הדבר הזה הוא מאוד רוחני, כן? ולכן, כיוון שהדבר הזה הוא מאוד רוחני, כן? גם העיניים הן הכי קרובות למוח, כן? בסדר של הגוף, כן? הפה, הוא נמצא בחלק התחתון של הראש, אחר כך האף, אחר כך העיניים, ואחר כך מיד המוח, כן? אז העיניים הם דבר מאוד רוחני, וכשאדם רואה את הדברים מסוימים, טובים או רעים, אז זה נכנס לו לגור, נכנס לו לנשמה ונהיה חלק ממנו. לכן אומרים, והיו עיניך ראות את מוריך, כן? חוץ מהעניין של היו עיניך ראות את מוריך, שאדם מתדבק בחכמים, אבל גם עצם ראיית הצדיקים, כן? אדם רואה אנשים קדושים, אז זה דבר גדול. האדם שרואה דברים לא טובים, זה גורם לו לדברים רעים. המדרש מספר על אביו של רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול, כן? אלישע כהן גדול, שלא היו לו ילדים, ואשתו הייתה בצער, וגם הוא היה בצער. תחשבו, אדם מתחתן שנה, שנתיים, שלוש, עשר, אין ילדים. מה יעשו? הלכו ושאלו מה אפשר לעשות, אמרו שתיזהר בשעה שהיא חוזרת בבית התפילה, שלא תראה דברים לא טובים. טוב? בסדר. הלכה, באה לצאת, רואה פתאום חתול, הלכה חזרה עוד הפעם, ראתה כלב, הלכה חזרה עוד הפעם, ראתה חמור, כל פעם ראתה איזה בעל חי אחר, פעם ראתה גוי. הלכה 9 פעמים וחזרה, זקנה, וזה היה לא כמו שהיום יש הכל חם ונעים ונחמד, עד וטוב ויפה. זה היה קר וקשה, זה אין משהו שם שיחמם את העניין, ולהיכנס ולצאת ולהיכנס ולצאת, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. הפעם העשירית, אז אמרו בשמיים למלאך ממתת, כן? זה חנוך בן ירד שהלך ונהיה ממתת. אמרו לו, לך ותרד אליה, שדי, סבלה מסכנה כל כך הרבה. ירד מלאך ממתת ועמד על פתח בית התבילה, וכשהיא ראתה אותו, בא לחזור בחזרה. אמר לה, תעצרי, אני מלאך ממתת. ובגלל שהייתה לך מסירות נפש כזאת גדולה, שהלכת כמה וכמה פעמים וחזרת בגלל שראית דברים לא טובים, בזכות זה יהיה לך בן שיאיר את עיני ישראל ויגיע למדרגות נשגבות שאנשים היו חולמים לעצמם רק,
הוא יגיע לדברים האלה, והוא יהיה לו גם קשר איתי. וכך היה. והעיבור הזה נולד רבי שמעון בן אלישע, והרב המובהק שלו היה מלאך ממתת. היה רוצה, היה מזכיר איזה שמות, לא יודע, שם מפורש או שמות אחרים, היה עולה למעלה, שומע את לו שיעור, וחוזר בחזרה לכאן, או שהיה שואל אותו מה שרוצה ומקבל תשובה. וכשהגיע העניין הזה של עשרת הרוגי מלכות, כן? אז כמו שכתוב בפיוט של אלה הזכירה שמה, שכולם נתנו עיניהם ברבי שמעון בן אלישע, כהן גדול, ואמרו לו, תברר בחלונות הגבוהים, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת, מחורי אף הגדול הזה, מה זאת עשה אלוקים לנו? אמרו לו, תלך ותשאל, האם זה שיגעון של המלך, או שזו גזרה מהקדוש ברוך הוא? אם זה שיגעון מהמלך, נתפלא עליו שיקרה לו איזה משהו, או שימות, או שתתחלף דעתו לטובה, אבל אם זאת גזרה משמיים, נקבל, אין לו גזרה. אז למה כתוב, תיהר את עצמו בסילודים, והזכיר את שם המפורש, ועלה לשמיים, ושמע, שמע, קבלו זאת בנים וידידים, כי שמעתי מאחורי הפרגות, כי בזאת אתם נלכדים. טוב. חזר בחזרה ואמר לחבריו, גזירה עם ניתן קדוש ברוך הוא, זהו. אנחנו נבחרנו להיות קורבנות ציבור, ובסופו של דבר, קרה מה שקרה. רואים מפה כמה העניין הזה של הראייה, דבר גדול מאוד. ידוע הסיפור עם רבי מאיר אבוחצירא, כן? שהיה כמו כל משפחת אבוחצירא, כן? היו מקדשים את עצמם, קדושת העיניים, זה משהו שאנחנו לא מבינים אותו, כן? היה לנו חבר בכיתה, שהוא היה הבן הצעיר של רבי מאיר אבוחצירא, הוא היה הבן שלו מאשתו השנייה. היו לרבי מאיר אבוחצירא שתי נשים, הוא היה הבן שלו מהאישה השנייה. והוא נכנס אלינו, ככה... היינו בכיתה זין, משהו כזה. זה היה כבר שאבא שלו נפטר, כן, על אבא שלו. ותמיד היה רק נוסע עם רכב, חוזר עם רכב, לא היה יוצא מהישיבה לשום דבר. זו הייתה איזו ישיבה בתלמוד תורה, כיתה ו' זין ח' וישיבה קטנה היו באותו בניין. ואמרו עליו שממש היה כמו אבא שלו, כמו כל המשפחה, כל כך שמרו על העיניים, ולכן הם הגיעו לדרגות כאלה נשגבות. היום הבנתי שיש לו חצר באשדוד, איפה שבבא מאיר היה גר, שם הוא גר, אבל לא ראיתי אותו כבר יותר מ-30 שנה. טוב, זה, אבל מה מספרים עליו? מספרים עליו שפעם אחת היה צריך לקבל את פני אביו, והיה צריך להגיע לשדה התעופה. עכשיו, הייתה לו בעיה, מצד אחד, כיבודיו. מצד שני, בשדה התעופה יש שם כל צרוע וכל זב וכל תמי לנפש. טוב, מה יעשה? אמרו לו, טוב, אנחנו ניסע איתך, כמובן ניסע ברכב, לא באוטובוס, והגיעו לשם לשדה תעופה ובחרו לעצמם איזה מקום שקט בלי שיהיה יותר מדי הומה והקיפו אותו מסביב והראש שלו היה ככה כפוף שלא יראה שום דבר וכשהגיע אבא שלו אז קיבל אותו כי אבא בסלי קיבל אותו בכבוד גדול והכל וחזרו בחזרה ואני חושב אחרי שנתיים או שלוש אמר למקורבים שלו שעדיין לא תיקן את מה שפגם כשהלך לשדה התעופה. עכשיו, תבינו, הוא לא ראה שום דבר. הוא היה עם הראש ברצפה, הוא הגיע ברכב פרטי. אנשים הקיפו אותו מסביב. אבל אחרי שנתיים או שלוש הוא אומר, עדיין לא תיקנתי את מה שהפסדתי בנסיעה הזאת לבבא סאלי, שהלכתי לקבל את פניו. זה דבר שאנחנו לא מבינים את זה, אנחנו רואים את הסיפור הזה וזה לא מובן, על מה מדובר פה? הוא לא ראה כלום! הוא לא ראה כלום! גם אם היה רוצה, הקיפו אותו מסביב, אבל כיוון שהוא היה במדרגה כל כך של קדושה ופרישות, ברגע שהוא הגיע למקום כזה, כן, האוויר, האווירה, כבר פגמו בו, והוא היה צריך כמה שנים כדי להתרושש מהדבר הזה. דבר לא מובן. אנחנו רואים שהדברים האלה, ככל שאנשים יותר גדולים, אז מדקדקים איתם יותר, ואצלם כל דבר קטן, כן, הרגישות שלהם, היא גורמת להם לזעזועים שלנו כבר לא מזיזים, כי אדם שהוא כבר נמצא עמוק בתוך כל מיני דברים, אז הרף שלו כבר הרבה יותר, הסף, הרגישות שלו הוא הרבה יותר נמוך, הוא צריך הרבה יותר גבוה, זאת אומרת, הוא צריך משהו שממש יזעזע אותו, שירד ממש דברים שיזעזעו אותו בשביל שיזיז לו.
אבל דברים קטנים לא מזיזים לו, אבל הצדיקים שהם כל כך קדושים ופרושים, כל דבר קטן היה מרעיד אותם, מזעזע אותם לגמרי. אז דבר ראשון זה העניין הזה של העיניים. דבר נוסף זה העניין של הלשון, הלשון, כן? ידוע, אומרים שיש ברית הלשון וברית המעור, והם מכוונים זה כנגד זה. ולכן אדם שלא זהיר בלשון, בהכרח שיקשל בעניין הזה של היסוד, כי הבא עתליה. ולכן, אם אדם נכשל בניבול פה, או, אני לא מדבר על משהו חד פעמי, אדם שהוא רגיל לנבל את הפה, לומר כל מיני מילים לא יפות, או לקלל, או לדבר לשון הרע, ואפילו בדברים של קדושה, אם הוא מברך ברכות לבטלה, או ברכות שאינן צריכות, או שהוא לא נזהר לענות אמן במקום שלא צריך לענות אמן, זאת אומרת, לפעמים אמן יתומה וכאלה, דברים האלה, דברים שהם גם כן גורמים לחטא. אדם שמרבה שיחה עם האישה, אדם שהוא מדבר דברי לצנות. היום יש אנשים שהפרנסה שלהם זה מעשיית לצנות. כן, אתה רואה תוכניות שלמות בכל מיני מקומות, רק לצנות, רק לצנות. לצחוק על אנשים, לעשות צחוק מכל מיני אנשים, או מכל מיני תנועות של אנשים, או מכל מיני עדות, או מכל מיני סוגי מנטליות. זה הפרנסה שלהם. ויש תוכניות עם קהל שמריעים להם וצוחקים איתם ביחד והם לא חושבים בכלל שהם עושים משהו טוב. ובדרך כלל נראה שכל האנשים האלה יש להם איסורים, כן? כתוב, ועתה אל תתלוצצו פני חזקו מוסריכם. למה? כי אדם שהוא מתלוצץ, כן? יש לו הנאה. יש לו הנאה. עכשיו, בשמיים נקצבה לאדם כמות ההנאה שהוא אמור לקבל. עכשיו, הוא יכול לקבל אותה שיהיו לו דברים טובים, שהוא יהיה בריא, שיהיה לו נחת מהילדים, שיהיה לו כסף, שיהיה לו כל מיני דברים טובים. אבל אם הוא מבזבז את זה על לצנות ומזה הוא נהנה, אז כשהוא צריך את הדברים האמיתיים, כבר אין לו. אז לכן אתם יכולים לראות שיש מהאנשים האלה שהם בדיכאונות, שהם לוקחים סמים, שאפילו מתאבדים, הם מבחוץ נראים, הכל טוב, הכל... איך אומרים, מכירים את הליצן העצוב, כן? היה אחד שהוא היה עצוב, בא לרופא, אומר לו, אני עצוב, אני כל הזמן בדיכאון. אמר לו, יש אחד, מצחיק את האנשים, מפיל אותם על הרצפה. איך קוראים לו? אמר לו, פלוני. אמר לו, זה אני. הוא יכול להצחיק את כולם, אבל הוא עושה את זה בגלל הפרנסה, בגלל הקריירה, בגלל שהוא חייב להמשיך הלאה. אז הוא מתחיל, תחילתו מתוק, בסופו מר. אז הוא מתלוצץ. אז קודם כל הוא פוגע באנשים, כן? ודבר שני, כמו שאמרנו, הוא בזבז את הכמות של ההנאה שנקצבה לו בכל מיני שטויות. האדם שמדבר דברי שקר, כן? רגיל לשקר כל הזמן, כן? גם זה העניין של הלשון. אדם שנודר ולא מקיים, אומר, אני אתן כך, ובסוף אומר, הבטחתי להבטיח, לא הבטחתי לקיים. פוליטיקאי. או אדם שאוכל מאכלות אסורות, כן? דברים בלי הכשר. או אפילו עם דברים קשרים, אבל דברים שלא הקפידו לעשר אותם כמו שצריך. אדם שאוכל אכילה גסה בלילה, ובפרט אם הוא אוכל דברים שמחממים את האדם, זה גורם לו לחתור, כן? כל הדברים האלה עניין של לשון. עוד דבר, אם הוא לא שומר את האוזניים שלו, שומע כל מיני שירי אגבים, כן? שירים לא טובים, שירים שמדברים על כל מיני דברים לא טובים, אז האדם ששומע את זה, גם האוזן, כן? האוזניים הם גם כן דבר רוחני, כן? זה לא, אין הנאה של אכילה. האוזן נהנית מהמוזיקה הטובה, כן? הרי כמו שראינו, כן, לגבי חיל סנחריב, כן? איך חיל סנחריב נהרג, לפי אחד השיטות? הוא גילה להם אוזניים, שמעו שירת המלאכים, ויצאה נשמתם מחמת המתיקות של השירה. אתה יכול לראות אדם, ישמע מוזיקה טובה, בשבילו זה כאילו שהוא אכל איזה ארוחה במסעדה. אתה רואה אותו שבכלל הוא לא נמצא בעולם הזה. כשנגמרת המוזיקה או הקונצרט או כל אחד לפי מה שהוא אוהב, אתה רואה פתאום הוא כאילו ירד מהשמיים לארץ. איפה היית עד עכשיו? לא, לא היה פה. נפלו פה כל מיני דברים, קרו פה כל מיני דברים, בכלל לא מזיז לו, למה? האוזן, שמיעת האוזן זה דבר שהוא רוחני, כן? כמו שהעיניים, גם האוזניים. אחד הדברים שהתורה נקנית בהם בשמיעת האוזן, כן? צריך אדם. לא רק לקרוא, גם לשמוע. גם העניין של שמירת האף, כן, שאדם מריח כל מיני בסמים של נשים אחרות, זה גם, דבר הזה יכול לגרום לו לתאווה ולגרום לו לחטא. וזה היה אחד מהחטאים של בנות ישראל, שכתוב, הלוך ותפוף תלכנה וברגליים תעקצנה. אז חז"ל אומרים שהייתה
הייתה שמה שמן הפרסמון, הייתה שמה בתוך איזה שקית, והייתה שמה אותה ברגליים, מתחת הנעליים, והייתה דורכת על זה, כדי שינטה איזה ריח לכל מקום, וככה אנשים היו מריחים את זה, הייתה נהיית להם תאווה. עוד דבר שמביא את האדם לעניין הזה של החטא, זה העניין הזה של גאווה, גאווה. ברגע שאדם חושב שהוא מעל כולם, אז הוא מגיע לדבר הזה. דבר נוסף זה עניין של עצבות. עצבות, כן, גורמת לכל מיני מזיקים ומלאכים לא טובים שידבקו בו, והם יכולים לגרום לו לחטוא. אבל כששמח, כן, אז לא, סיכוי פחות שיחטא בדבר הזה. יש גם לפעמים שאדם שומע על כל הדברים האלה, אבל הסביבה שלו גורמת לו לחטוא, וזה אם הסביבה שלו מלוכלכת, כן, באופן חריג, לא שיש איזה טיפה אבק. אם יש מסביבו צועה ודברים כאלה גלויים, אז המלאכים הרעים מתלבשים בדבר הזה ומחטיאים אותו. או אם אדם שם כלי ברזל, כן, אומרים לא יהיה עליו ברזל כשישן, למה? כי הברזל הזה הוא גם דבר שהוא לא טוב. הרי נאמר בפרשת יתרו לגבי המזבח שלא יניפו ברזל, כי הברזל הוא מקצר ימיו של אדם. אז הברזל גם כן אדם טוב שיהיה בלי מפתחות וקיצור, שיהיה ישן ככה משוחרר, בלי כל מיני דברים לידו. או ששם נעליים ליד הראש, גם נעליים לא טוב שישים ליד הראש. שעון, אני לא יודע. לא יודע, אני אומר כרגע ממש אין לי שעון, אבל אני בדרך כלל כן יש לי שעון. אולי גם שעון, אני לא יודע. לא לשים ברזל בכלל, כן. שעון זה קצת קשה, לא יודע, אבל טוב, כמה שאפשר. בשינה. בשינה. אני מדבר על השינה, לא? לא מדבר בכללי. על היד, לא לישון עם שעון, הוא שואל. עם שעון יד. זהו, אז לא יודע, היום... כי ברזל, אומרים שברזל זה, כיוון שברזל זה דבר שהוא לא טוב, כן? הברזל הוא מקצר ימי אדם, אז... זה פלסטיק הרב. פלסטיק זה פלסטיק, פלסטיק זה לא ברזל. אם זהב, אבל בלי זה ברזל, לא? רגע, זה לא ברזל. לא ברזל, זהב. זהב, כסף, נחושת, הכל בסדר, רק לא ברזל. יש לי רולקס. אבל רגע, שעון בפנים זה ברזל. איך יש לרב רולקס והוא לא בהפגנות שם? אמרו שמי שבהפגנות שם יש לו רולקס. טוב. אז אנחנו עכשיו, דיברנו עד עכשיו על מה, איך נגרם החטא, כן? עכשיו, מה התוצאות של הדבר הזה? התוצאות קשות ומרות גם לאדם, גם בסביבתו, ולפעמים גם כלפי שמיה. ראינו שדור המבול, כן? אחד מהדברים שהם היו חטאו בו, זה העניין הזה של גם היסוד, ולכן גם נידונו במים רותחים, כיוון שכמו שאומרים חז"ל, ברותחים חטאו, ברותחים קלקלו, שהעניין הזה הוא נגרם כתוצאה מחמימות, כשהוא יוצא הוא חם, אז הם חטאו בחמימות עצמם שלא לצורך, לכן גם נידונו ברותחים. גם על ער ועונן, כן, כתוב שמתו, כן, בגלל שהיו דשים מבפנים וזורים מבחוץ, וגם כתוב בתנא דבליהו, אליהו הנביא מספר, שהוא פעם אחת בא לעיר, שהיו בה רק יהודים, לא היו בה גויים בכלל, והיו בה, אצל מלמד אחד, 200 נערים, בני 18 ובני 20, ככה מספר. הוא אומר, לשנה הבאה חזר, וראה שם רק ילד אחד, שהוא היה בן בנו של המלמד. לא ראה, לא את המלמד ולא את הילדים. שאל איפה הם, אמרו לו, מת המלמד, מת אשתו, מת בנו, ומתו כל הנערים שהיו אצלו, כל המאתיים. וזה שאתה רואה, זה רק בן בנו. והיה בוכה ומתענח. היה בוכה ומתענח. איך נפלו גיבורים? הנה, אנחנו על שני ילדים ואברך שנהרגו, אנחנו כל כך מצטערים. וזה הלך וראה 200 ילדים. הילדים, בחורים, כבר אנשים צריכים להתחתן, בני 18, בני 20. דבר קשה מאוד. הוא אומר, כולם מתו, והמלמד מת, והבן שלו מת, ואשתו של המלמד מתה, ונשאר רק הנכד. עד שבא המלאך ואמר לו, למה אתה בוכה ומתענח? מה קרה? למה אתה בוכה? מה קרה? אמר לו, מה זה מה קרה? הייתה פה ישיבה שלמה, וכולם מתו תוך שנה. איך אני לא אבכה ואתענח? אמר לו, אל תבכה ואל תתענח. הם היו חוטאים בפגם היסוד, היו משחיתים, גם המלמד, גם בנו וגם כל האלה, ולכן כולם מתו. מה אתה חושב, שהקדוש ברוך הוא עושה דין בלא דין? אין כזה דבר. לכל סיבה יש תוצאה בסוף, כל דבר שאדם עושה בסוף משלם. אם לא מיד, אחר זמן, אבל משלם. אל תבכה ואל תתענח. עשו דברים רעים ולכן מתו קודם זמנם. רואים מה זה, שהדבר הזה, למרות שהוא לא מוזכר בתורה, כן?
אבונו גדול מנסו. ולמה הוא לא מוזכר בתורה? אם זה כזה דבר גדול, כן? לא מוזכר בתורה בשום מקום. לא, לא, אין איסור בתורה. לא כתוב, לא תעשה כך וכך. לא מוזכר. לא כתוב, לא כתוב איסור. למה? למה? כי זה עוד לפני התורה. זה היסוד. התורה זה כבר הבניין. זה כמו שאומרים, למה לא כתוב בתורה על המידות, כן? לא כתוב בתורה לא לכעוס, לא להיות גאוותן, לא לקנא. כתוב, לא, כתוב מדבר שקר תרחק. לא כתוב לא לשקר, כתוב מדבר שקר תרחק. לא תשקוש בעמיתו לעניין עסקים, אבל לא... ענייני מידות לא מוזכרים בתורה, למה? כי המידות זה עוד לפני התורה. אדם לא יכול לקבל תורה בלי מידות. המידות זה הכלי. התורה זה הברכה שבתוך הכלי. כדי שהכלי יחזיק את הברכה, צריך שהכלי יהיה כלי שלם, כלי ראוי, כלי חשוב. אם הכלי יהיה יפה, כן? אבל יהיה נקוב, כל הברכה שתכניס בו, הכל יצא. אדם יהיה לו כוס מים, ויש בנקב, בתחתית או בצד, כל המים שישים שם, כל השתייה שישים שם, לא משנה אם ישים שם שתייה שעולה שקל, או יין שעולה 1,000 שקל, הכל יצא החוצה, למה? כי הכלי לא שלם. לכן מידות לא מוזכרות בתורה, כי זה היסוד, לפני התורה. גם אותו דבר הזה, עניין היסוד, לא מוזכר בתורה, כי זה, בלי זה אין תורה. זה האלף בית, עוד לפני הכל, לכן זה לא מוזכר בתורה. מה עוד זה עושה? זה גורם לעיכוב הגאולה. גורם לעיכוב הגאולה, למה? שנאמר, כי נאמר בגמרא שאין בן דוד בא עד שיכלו נשמות שבגוף. מה השעה עכשיו, מחילה? 12, טוב. יש לנו עוד זמן, טוב. כתוב, אין בן דוד בעד שיכלו נשמות שבגוף, כן? הרש"י מסביר מה זה נשמות שבגוף. הוא אומר, יש אוצר אצל הקדוש ברוך הוא שנקרא גוף, ויש בו הרבה נשמות. ברגע שכל הנשמות יצאו מהמקום הזה, יוולדו פה, בעולם הזה, יבוא המשיח. לכן, ככל שנולדים ילדים, זה לא רק גורם שיהיה בו ריבוי דמוגרפי, זה גם מקרב את הגאולה. אבל ברגע שאדם פוגם בעניין הזה, אז כל מה שהיה אמור להוליד, הולך לריק ולבעלה. לכן, גורם לעיכוב הגאולה, גורם לעצירת גשמים, כן? כיוון שאדם עושה את הדבר הזה, גורם לעצירת גשמים, גורם שהאומות ישלטו בעם ישראל, וקורות בגלל זה צרות רבות לעם ישראל. זה כלפי הכלל. מה קורה עם עצמו? אז הזוהר אומר ש-40 יום התפילה שלו לא נשמעת. 40 יום מאז שהוא עושה את הדבר הזה, התפילה שלו לא נשמעת. מתפלל הקדוש ברוך הוא, תן לי כך, תן לי כך, לומד תורה, עושה מעשים טובים, הכל. גם כי יזעק ואשר, והשטן תפילתי. ואז הוא יכול לבוא ולהטיח דברים כלפי מעלה. אבל הוא לא מבין שאיוולת אדם תסלף דרכו, ואל השם יזעף ליבו. אדם גורם לעצמו שהוא, קדוש ברוך הוא לא ישמע את התפילה שלו, ואחר כך הוא אומר, למה קדוש ברוך הוא לא שומע את התפילה שלי? מה קורה? המספר שריאקת אליו איננו מחובר? לא, אבל אם אדם עושה את הדברים האלה, אז הוא גורם לעצמו שלפחות 40 יום התפילה שלו לא נשמעת. גם כתוב שגורם לעצמו גלות, כן? הדבר הזה גורם לו לגלות. עכשיו, לא חייב שיהיה גלות שהוא יגלה מהארץ הזאת לארץ אחרת. עצם זה שהוא צריך ללכת ממקום למקום בשביל לחפש פרנסה, עצם זה שהוא אין לו מנוחה והוא לא יכול להיות במקום אחד. יש אנשים שמרגישים שאין להם שלוות הנפש, הם צריכים ללכת לכאן, צריכים ללכת לכאן. זה גם גלות, לא צריך ללכת לחוץ לארץ בשביל גלות. לא צריך ללכת לעיר מקלט בשביל גלות. גם גורם לעצמו עניות. זה דבר שגורם עניות. כי הדבר הזה, כן, הדבר הזה נמצאת בכל הברכה. כשאדם מוציא את זה סתם בלי תועלת, אז הוא גורם לעצמו עניות. כמו שאמר פה הרב גדעון לפני כמה ימים, אני לא יודע, אמר את זה אתמול. אתמול נראה לי אמר את זה, כן. לא, אתמול אמר שהעניין הזה של מזל, כן? זה ראשי תיבות של העוון הזה. שהוא מוציא את העניין הזה לבטלה, אז הוא גורם לעצמו שהמזל שלו, כן, נהפך להיות מזל של עניות. גם נסתמים ממנו מעיינות החוכמה, כן, רוצה להבין דברים ולא מצליח, או שהוא מצליח להבין אותם אבל לא לעומק, וגם המזל שלו מתהפך לרעה, גם אם נגזר עליו שיוולד במזל טוב, אדם שמתמיד בעניין הזה ולא מתקן אותו, מזלו מתהפך לרעה. אז כמה וכמה צרות נגרמות, הן לו, הן לסביבה, והן בשמיים, כן? שזה גם גורם ש... שמשמיים ירדו צרות לעם ישראל, והקדוש ברוך הוא יפרוש מעם ישראל, ולפעמים שנות בצורת וכאלה. עכשיו, טוב, עד עכשיו דיברנו על הדברים שגורמים,
כן, מה נגרם כתוצאה מהחטא, אבל עכשיו, טוב, תיקון, מה התיקונים? אז יש כמה וכמה תיקונים, ידוע אומרים לטבול במקווה, יש כל מיני תפילות לומר, יש כאלה שלא יכולים לטבול במקווה, אז אומרים, ישפוך עליו 9 קבין מים, לא יכול, ליטול ידיים 40 פעם, יש סדר שמוזכר בבן איש חי, יש תפילות מיוחדות לומר, זה עניין של טהרה, יש תפילה שאומרים בתקע בשופר, כן, מי שיסתכל יראה בכמה סידורים, יש שם תפילה שאומרים בתקע בשופר, אבל שלא יאמר אותה באופן קבוע, כי תפילות, בתקע בשופר יש תפילה, שמה שמדברת על כל העניין הזה של ניצוצות הקדישה, שכל מה שנתפזר, שיחזור בחזרה והכל, תפילה הזאת טוב לומר, אבל לא באופן קבוע, כי כיוון שזאת לא חלק מהתפילה, זו תוספת שאדם צריך אותה בשביל עצמו, כן? גם תפילות על פרנסה, גם תפילות על רפואה, תפילות פרטיות, לא יגיד באופן קבוע, אפילו בברכה המתאימה, כן? אדם יש לו חולה בביתו, כן? לא יגיד באופן קבוע ברפאנו, יבקש זה, שלא יהיה הפסק באופן קבוע, יגיד, פעם ביום, או פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, ישמור את הכל אלוקי נצור, או שיאמר באופן פרטי אחרי התפילה, אבל טוב לומר גם את הדבר הזה, למי שיכול, לא באופן קבוע. עניין של קריאת תהילים, כן, דבר גדול מאוד, כן, וגם תיקון הכללי, כמו שגילה רבי נחמן ברסלב, נתינת צדקה, נתינת צדקה, זה דבר שהוא מציל ממוות, אז ודאי שהוא גם כן עוזר לתקן את הדבר הזה, ובפרט בזמן השובבים, שהימים האלה בפרט מסוגלים לתיקון העוונות, זה יהיה פה תיקון היסוד, וגם העניין הזה של צדקה, כן, גם מי שלא התענה, כן, יש כאלה שמתענים ועושים את תיקון היסוד, יש כאלה שקשה להם להתענות, כי הדעות ירדו וקשה לנו, ובכלל מי שיסתכל בספרים של הראשונים יראה שם על כל חטא, כמה וכמה עשרות תעניות על חטא כזה ועל חטא כזה ועל חטא כזה ועל חטא כזה, ואם אנחנו נצרף את כל התעניות האלה, אז אנחנו כל השנה נראה לי נצטרך להיות בתעניות ברצף. לא יספיק. כל החיים. כן, אי אפשר. הדורות קשים, הדורות קשים, הדורות חלשים, אז לכן לא מבקשים מאיתנו דברים קשים כאלה. איך אמר דניאל, מוכן נצר וחתך בצדקה פרוק. אמר לו, יש לך חטא, אתה יכול לפדות אותו בצדקה. כן, מספרים על רבי משה דליאון, שפעם אחד בא אליו איזה עשיר אחד שהיה עז פנים. ועשה הרבה עבירות, וכפר בכל מה שקשור לשכר ועונש, העולם הבא והכל. הוא בא אליו ורצה לדחוק ממנו. הסתכל עליו רבי משה דליאון ואמר לו את כל העבירות שעשה. הוא היה בהלם. הוא לא חשב שדברים שהוא עשה בחדרי חדרים, פתאום יבוא איזה רב וככה ישים לו את הכל על השולחן. הוא לא סיפר לו לפני זה, הוא בכלל לא הכיר אותו, לא עבר אף פעם. הוא אמר שגם אותו עשיר הוא היה גלגול של אחד ממלכי ישראל או מלכי יהודה, אני לא זוכר. גלגול של אחז או גלגול של אחאב, לא יודע. צריך לנהוג בו כבוד. אמר לו את כל מה שאמר לו, והעשיר הזה נהיה כחרס הנשבר. אמר, כל כך הרבה חטא, איך אפשר לתקן את הדבר הזה? אמר לו, המיטה שלך ובשריפה. הוציא כסף מהכיס, אמר לו, לך תקנו עצים שאני... תעשו לי מדורה. אמרו לו, לא, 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 זה פה לא שריפה, זה לא לגבע עומר, זה ייקחו עופרת רותחת, יחממו אותה עד שתהיה נמסה, ויזרקו לו אותה לתוך הפה, ותרד לתוך מעב, ותשרוף לו את המעיים, ותהיה מתתו כפרתו. אמרו, בסדר גמור, מוכן ומזומן. זה לסוטה עושים, לא? לא, לסוטה זה מים המערים. כן, אבל. לא, השריפה זה עופרת, לחמם עופרת עד שנהיית כמו מים. זה שריפה שהייתה בחז"ל, כן, שריפה, מיטה שריפה, הייתה עופרת רותחת, הייתה מוצקה, כן, עופרת שעושים משל עין הרע, אבל מחממים אותה עד שנהיית מים, את המים האלה זורקים לו לתוך הגרון, יורד לו לתוך הגרון, מחורר לו שם את כל המעיים, וזהו, הוא הולך, ככה. לא שריפה של ל"ג בעומר. אמר, טוב, בסדר, קיבל עליו. לוקחים סיר, מחממים עופרת, והכל לעיניו, לא שאומרים לו, תצא לחדר השני, וכשתגמור, וכשנגמור תבוא. לא, הוא רואה איך העופרת מתחממת, איך היא הופכת ממצב מוצק למצב נוזל, ואחר כך הוא שם לו מטפחת על העיניים, קשר לו את העיניים, אומר לו, תשכב, הוא אומר, פתח פיך, ותהיה מתייתך כפרתך. טוב, הוא מחכה, וברגע האחרון, הוא לוקח כפית של דבש, שם לו בתוך הפה, הוא טועם את הכפית של דבש, ואני צועק, מוות בסיר, מה זה? מה הבאת לי? התחיל לבכות, לצעוק, אמר, אפילו מיטה בשריפה לא ראוי.
אין לו כפרה זה, עד שחיכה כבר למסור את עצמם קדוש השם, גם עכשיו ברגע האחרון החליף לו את העופרת בכפית של דבש. אמר לו, קום, קום. כי לא אכפות במות הרשע, כי אם ישובו מדרכה וחיה. אמר לו, הרצון שלך למסור את עצמך קדוש השם, והסכמת למות במיטה כזאת משונה, זה בשביל הקדוש ברוך הוא מספיק. אמר לו, שילמד כל יום 5 דפים מהזוהר, אפילו שלא מבין, ושיפרוש מהחטא, ויחזור למוטב, כך עשה, כך עשה, עד שנפטר, וכשנפטר, קראו עליו שהוא היה, קראו עליו צדיק תמים, יצא הלוויה שלו וכבוד גדול עשו לו. אז עניין הזה של צדקה ועניין הזה של זה, זה דבר חשוב מאוד. עניין של לימוד תורה, כן? הגמרא אומרת, אם חטא, מה יעשה? אם למד דף אחד, ילמד שני דפים. אם שנה פרק אחד, אם למד פרק אחד, ילמד שני פרקים. אם שנה דף אחד, ישנה שני דפים, כן? זאת אומרת, עניין גם לא רק בזמן, אלא גם תוספת. תוספת על מה שהוא יכול. יש גם את העניין של תיקון ממחת בתיקוני הזוהר, שהוא מודפס בהרבה סידורים אחרי חומש בראשית, אחרי תפילת שחרית. בראשית אמן, כן. עניין של קריאת שמע על המיטה. טוב לקרוא כל יום, כן. זה דבר שהוא גם כן עוזר מאוד. אחרי התפילה, נכון. קריאת שמע על המיטה, כן. קריאת שמע על המיטה הורגת אלפי מזיקים, ניפול מצדך אלף וברא ממינך. אם אדם קורא אותה כמו שצריך, לא שיקרא אותה מתוך שינה או שיחשב שהוא אומר איזה טקסט שחובה להגיד אותו, ולא יגיד לעצמו, מה זה קריאת שמע על המיטה, מה עשיתי פה, אין פה כלום, זה לא חלק מהתפילה, זה לא בתפילת שחרית שתגיד, פה קריאת שמע של קורבנות, קריאת שמע של זה, מה זה בסך הכל? לא, יש לה מעלה מיוחדת, בפרט לעניין הזה של המזיקים, וכמובן תיקון היסוד שעושים אותו בימי השובבים, שזה הזמן הכי מסוגל, כן? נכון שאפשר לעשות תיקון היסוד כל השנה, אבל כמו שנאמר, דרשו השם במצאו, קרו באותו קרוב. יש זמנים מסוגלים יותר, כן? כמו שבראש שנה עד יום כיפור, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, ואפילו תפילה של יחיד מתקבלת. גם העניין הזה של תיקון היסוד, נכון שטוב לעשות אותו כל השנה, אבל מעלתו גדולה יותר בזמן השובבים, כי זה הזמן שמסוגל לתקן את העניינים האלה. סתם ככה, גם ימי השובבים ניתנו לנו, כי אם נסתכל ונראה, יש לנו בימות הקיץ את חג הפסח, יש את ימי העומר, שנכון שחלק מהם ימים קשים, אבל זה גם ימים שאנחנו מתכוננים במתן תורה, יש את חג השבועות, אבל, ויש לנו גם את בין המצרים, שנכון שזה ימים קשים, אבל הם ימים שיתהפכו לטובה ולברכה. זה אומרים שזה יהיה כמו חול המועד, כל הימים מ-17 בתמוז עד תשעה באב, ו-17 בתמוז עד תשעה באב יהיו ימים טובים, ימים טובים כמו יום טוב. אבל בחורף יש לנו את חגי תשרי ואת חנוכה, וזהו, אחר כך עד פורים אין כלום. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הימים האלה של השובבים, כדי שנוכל לתקן מהם את הדבר הזה. אז אלה הדברים שטובים בשביל תיקונים. יש גם הנהגות טובות, הנהגות טובות, שזה גם יכול לעזור לתקן. זה אדם שמתאמץ לכבוד שבת, אם הוא מנקה את הבית, או הולך לקנות, קניות, והוא מזיע, כן? אז כיוון שהוא מחמם את עצמו לקדושה, אז זה מחפר על החימום שהיה בשביל העניין הזה של פגם היסוד. להסתכל בספרים קדושים ובפרט בספר תורה, בפרט כשפותחים את הספר תורה, שעושים לזאת התורה, להסתכל, זה נותן הערה גדולה. עניין של סעודה רביעית זה גם דבר גדול. להסתכל בציצית, כן? הסתכלו בציצית, שזה תשמיש של קדושה, כן? וריתם אותו, זה ודאי שזה גם כן עוזר. להיות סנדק, כן? סנדק. כן, הסנדק, התינוק נמצא על הירחיים, זה גם עניין של דבר שיכול לעזור לתיקון היסוד. אמרנו שהיסוד, אחד הפגמים של היסוד זה בגלל גאווה, אז ההפך מגאווה זה ענווה, ענווה ושפלות הרוח, דבר שגם יכול לעזור. עניין של תיקון חצות, גם דבר שיכול לעזור, שאדם הוא כמה שיכול, כן, לא כל אחד לפי כוחו. שבזמן חצות, אז מצטער החורבן בית המקדש, מראה שאכפת לו מגלות השכינה, אז אם אכפת לו מגלות השכינה, אז ודאי שהקדוש ברוך הוא יעזור לו, שהוא לא יעשה דברים שגורמים גלות השכינה. לענות אמן, כי הלכתה, כן, מתי שצריך, כמו שצריך, כן, שלא תהיה אמן כתופה, לא אמן חטופה, לא אמן יתומה. להקפיד על כל מה שכתוב, 90 אמנים, 4 קדושות, 10 קדישים, 100 ברכות, זה שאומרים את זה בוידוי הגדול, שלא זה. לעניין של העברה על המידות, כן, המעביר על כל מידותיו, המעבירים על כל פשעיו, וגם נקבל את האיסורים באהבה. אדם שנגרמו לו איסורים, לא משנה
אם הם איסורים קטנים או איסורים גדולים, אפילו הגמרא אומרת, אדם שרצה להוציא 3 מטבעות ויצאו לו 2, גם זה נקרא איסורים. כל שכן, אם נגיד צעקו עליו שבאיזה מקום ציבורי, או שבבית מישהו הרגיז אותו, או שסתם קרה לו דבר שהוא לא תכנן ונהיה לו מזה צער, אז כל הדבר הזה ידע שהדבר הזה יכול לחפר לו הרבה. אולי יגיד לעצמו כפרת ארונות? כן, יגיד לעצמו כפרת ארונות, כן. אמרתי אז בזמנו, כן, בראש שנה, שהיינו במקום לא נחמד, אמרתי שם שאנחנו יכולים להצטער שאנחנו נמצאים במקום הזה, אנחנו יכולים להגיד שטוב, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה שם, אז אנחנו נהיה שם, אז נמליך אותו שם. זאת ההמלכה שלנו, מה לעשות? אם אנחנו כבר נמצאים שם ואין לנו אפשרות ללכת הביתה, אבל זה לפחות שנגיד שאם זה מהקדוש ברוך הוא, מקבלים את זה, אז בסדר, את האיסורים יש, אבל לפחות שנקבל עליהם שכר, שלא יהיה גם שנסבול וגם לא נקבל שכר. למה נראה שטרתי גיהינם? אדם כבר נמצא במקום שהוא לא רוצה להיות בו. לפחות יגיד שזה ככה הקדוש ברוך הוא רצה, אז בסדר. אז נכון, הוא לא יוצא החוצה, אבל יכול להמתיק מעליו את הדין, והקדוש ברוך הוא יגיד לו, אתה רואה, מראה את עצמך שאתה ממליך את הקדוש ברוך הוא, אתה לא בועט, לא בועט באיסורים. אז יכול להיות שהוא גם ימתיק מעליו את הדין. טוב, כל זה דיברנו בקשר לתיקון היסוד, עכשיו נשארו עוד כמה דקות עד שהרב יבוא, אם יבוא, מקווה שיבוא. אז התאריך הזה, חוץ משעושים בו היום בתיקון היסוד, זה היום תקודת השנה של רבי ישראל מסלנט. אבי תנועת המוסר. אבי תנועת המוסר נפטר בשנת תפרש ממהי, לפני כמעט 140 שנה. והוא גילה לנו דבר שהיה ידוע, כן, אבל לא היה נחלת הכלל. זה היה דבר שאנשים חשבו שזה סוג של משהו טוב, הנהגה טובה, משהו שאפשר לעשות אותו ככה כשאין ברירה, כשאין זמן וכשאין מה לעשות, אז... אבל הוא בא והחדיר את העניין הזה של המוסר, שאדם יבין שזה חלק ממנו, והמוסר בלי, ותורה בלי מוסר, לא רק שהיא לא יכולה להועיל, היא יכולה גם להזיק. כי אדם שיש לו תורה ואין לו מידות טובות, אז הוא נהיה חכם להרע. אם הוא נהיה חכם להרע, אין מסוכן יותר ממנו. אדם שהוא בלי תורה ובלי מידות, הוא יכול להזיק. אבל אדם שהוא יש לו תורה ואין לו מידות, אז התורה עושה אותו חכם. אז עם החוכמה שלו, הוא נהיה חכם להרע. אז הוא יכול להזיק הרבה יותר מאדם שאין לו תורה ואין לו מידות. אז לא נחשוב שאדם שיש לו תורה ואין לו מידות, לפחות יש לו תורה. לא, הפוך. יותר מסוכן. כי עם המידות שאין לו, עם המידות שאין לו, כן, אז את התורה יכול לקחת אותה ולהשתמש בה ולהרוס כל חלקה טובה. ודאי, כן. רק אני רוצה לומר שלא יחשוב אדם שאם יש אדם לידינו שאין לו תורה ואין לו מידות, ויש אדם שיש לו תורה אבל אין לו מידות, אז לפחות יש לו תורה. לא, לפעמים זה יותר מסוכן. כמו שראינו אצל יונדב בן שמעה, כן, היה חכם להרע, וייעץ לאבשלום, סליחה, וייעץ לאמנון לעשות עם תמר. כן, בכל דור ודור, בכל דור ודור, בכל דור ודור, צריך אדם לדעת שבלי מידות טובות, בלי מוסר, בלי יראת שמיים, אדם יכול להגיע לשאול תחתית. לא משנה כמה תורה הוא ילמד, לא משנה כמה מצוות הוא יעשה, הוא יכול להגיע לשאול תחתית אם אין לו מוסר ויראת שמיים. הרב שלנו, הרב רובן שרבני הרב, שלום תמיד היה אומר לנו, קודם כל תהיו בני אדם, קודם כל תהיו בני אדם, אחר כך תלמדו, אחר כך תתפללו, אחר כך תעשו הכל. קודם כל תהיו בני אדם, תהיו בני אדם. תשתדלו שבסביבה שלכם אנשים לא ייפגעו מכם, תשתדלו לא לדרוך על השני. תשתדלו להגיע למטרות שאתם מציבים לעצמכם בלי לדרוך על גופות של אנשים אחרים. לפעמים אדם עושה דברים, אבל הוא לא שם לב מה שהוא עושה. הוא מסוגל להיכנס עם הילד שלו הקטן להתפלל במניין, והילד הזה יפריע לכל הציבור להתפלל, אבל הוא רוצה להתפלל בציבור. אתה רוצה להתפלל בציבור, זה דבר טוב, נכון? אבל אם הילד שלך מפריע פה ל-100 איש, או ל-50 איש, או אפילו ל-20 איש להתפלל, מי יתיר לך לעשות כזה דבר? כן? אם אדם יראה מישהו שהוא נמוך, ויקביע אותו קבל עם ועדה ויברך עליו משנה הבריות, אז הרוצח זה, מה זה? בשביל שהוא רוצה לברך משנה הבריות, אז הוא צריך להרוג אותו? בסדר, תגיד בצד, נלך לאיזה פינה, תגיד משנה הבריות. מה, אתה צריך לזכות את הרבים? אדם מזכה הרבים, זה מחטיא הרבים. כשאדם רוצה להכנות את הרכב שלו בשביל להתפלל, אבל לא מכנות אותו כמו בן אדם, ואנשים אחרים לא יכולים לנסוע. אז אתה רוצה להתפלל, תתפלל, אין בעיה. תכנה את הרכב שלך כמו בן אדם, ותתפלל. לא צריך אדם לעשות מעשה טוב, אבל כדי לעשות אותו, הוא ילך ויעשה דברים רעים. כשאדם רוצה לקום לסליחות, והוא קשה לו לקום, אז מה הוא עושה?
הוא שם לעצמו 5 שעונים מעוררים. כי הוא מהראשון לא מתעורר, מהשני הוא רק מתחיל להיזכר שהוא לא בעולם הבא, הוא בעולם הזה. והשעון השלישי אומר לו, אתה צריך לקום. והשעון הרביעי אומר לו, עוד לא קמת. והשעון החמישי אומר לו, כבר עוד מעט תגמרו את הסליחות. בינתיים מה קרה? מאיר את כל האנשים של הבית. בשביל מה? בשביל שהוא רוצה לעשות סליחות. בסדר, קח לך שעון אחד, שים אותו בלי נודניק, ותקום. אתה לא יכול לקום, תישן מוקדם. אתה לא יכול, אז תעשה את הסליחות בצהריים, תעשה את הסליחות לקראת הערב, תעשה. אל תדרוך על אנשים אחרים בגלל שאתה רוצה לעשות סליחות. אני אמרתי פעם בבורחוב, פעם אחת ביקשו ממני, ככה בהתראה של שעה בקושי לפני, ביום שלפני ראש השנה, אמרו לי, תבוא, מישהו לא נמצא, תבוא וזה. לא רציתי בהתחלה, רק אמרו לי, תשמע, ערב ראש השנה, איך הזכויות וזה. אמרתי, טוב, זכויות בסדר, צריך, זכויות תמיד צריך. אמרתי להם, לפעמים אנשים עושים ב-7 בבוקר או ב-6:30 בבוקר, עושים ויעבור, ותוקעים בשופר, אבל הבית כנסת לא נמצא באיזה מדבר, נמצא בתוך שכונה. אומרים, ויעבור השם על פניו, ויקרא, ותשרת, תשת, תרת, וזה. טוב, מה מסכנים האנשים שכל החטא שלהם מסתכם בזה שהם רוצים לקום בשעה 7 ולא בשעה 6? מה הם עשו? מה הם עשו? אתה רוצה לתקוע בשופר? אין בעיה, תעשה את זה במקום שהוא לא מפריע לאחרים. בשעה שלא מפריע לאחרים. איזה שעה זה? אה? אני חושב שלפני 7 או 6:30 אסור, לא יודע. אנשים, נעזוב אנשים שעובדים, יש אנשים, יש ילדים קטנים, יש נשים, יש לפעמים נשים שהם בלילה לא ישנו טוב בגלל שיש ילדים קטנים. אתם יודעים, אישה שיולדת, אין לה לילה רציף. איך אומרים? אומרים לאדם יושן כמו תינוק. איזה יושן כמו תינוק? כל שעתיים קם. יושן כמו תינוק. אי אפשר. אדם שהוא מבוגר, כן? איך אומר שלמה? ויקום לכל הציפור. כל דבר קטן מעיר אותו. אני חושב ששש וחצי, 7, לא יודע, לא רוצה להגיד מסמרות, אבל לא, בוודאי שלא 5 ולא 6, בוודאי שלא. זה שעה שאנשים רגילים שלא עובדים, יושנים. אדם צריך לשים לעצמו, כן, את העניין הזה של לשקול צעדיו בחוכמה. לראות מה צריך, מה חייב, משהו איסור תורה, בסדר, אין משהו שיעמוד נגד זה, כן? אדם שיש לו כליים בבגדו, פושטו אפילו בשוק. אין חוכמה נתנו גודל של... דבר שהוא הנהגה טובה, דבר שהוא רק איזה... דבר שאדם רוצה לרכוש לעצמו, כן? אדם, דוגמה, כן? הוא מקפיד לעשר מכל דבר, אפילו אם זה מעוסר, כן? אדם מגיע לאיזה מישהו, אומר לו, הסרת את זה או לא? מה אתה שואל אותם אם יסרת את זה או לא? אם אתה חושב שזה לא מעוסר, תעשר בצנעה. אם לא יוכל, ייפגע. תעשר בצנעה. אבל אל תראה לכולם שאתה לא סומך על המעשר שלו, ואתה, יש לך הנהגה טובה, ואתה מעשר ככה בפומבי. תעשה הכל בשקט. אפשר לדבר על זה הרבה זמן, אבל הרב הגיע כבר. אבל אני רק אגיד לכם עוד דבר קטן, ברשות הרב, מחילה, שהתאריך הזה בשבילי באופן סמלי, זה תאריך בשבילי מאוד משמעותי. כי כן, כי ביום הזה, לפני 4 שנים, באותו יום בשבוע, באותו תאריך, יום חמישי, קפה בשבט, אז אנחנו דיברנו בציבור, בכולל שלנו, הייתה שיחה קצרה של 10 דקות, אבל השיחה הזאת הייתה, מה שנקרא, מכה בפטיש, ואם אנחנו נמצאים פה עכשיו, ולא נמצאים איפה שהיינו, אז יכול להיות ש... שחלק מזה זה היה בגלל השיחה הזאת, כי הדברים שם היו דברים קצת שגרמו לאנשים מסוימים לקבל אותם ברגשות מעורבים, אבל בסופו של דבר הגענו לפה. כנראה ש... אני לא אומר שזה מה שגרם, אבל זה היה גם חלק מהעניין. דיברנו על רבי ישראל מסלנטס והזכרנו את העניין של הלבנת פנים, קישרנו את זה לפרשה, אבל אין המקום כאן להאריך. אבל אם אנחנו נמצאים פה, אז יש איזה... איזה צד קטן שזה קרה גם בגלל זה, אז אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שזכינו להגיע לכאן, ויהי רצון שנזכה כולנו להתחזק, גם בתיקון היסוד וגם באופן כללי, בתורה וביראת שמיים, ובעזרת השם שיהיה לכל עם ישראל רק ברכה והצלחה, בכל העניינים, ונזכה לגאולה השלמה בקרוב. שבת שלום, בשורות טובות, בכבוד הרב.